שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פחזניות. המצרכים לבצק: חצי כוס קמח מנופה, 2 ביצים, 40 גרם חמאה, חצי כוס מים ומעט מאוד מלח. מצרכים לקצפת: 400 גרם שמנת מתוקה להקצפה, כפית תמצית וניל וכפית אינסטנט וניל. מצרכים לציפוי: רבע כוס שמנת מתוקה להקצפה ו30 גרם שוקולד. הכנת הקצפת: אני מנערת את השמנת מתוקה להקצפה, שמה בקערה, מערבלת מעט, מוסיפה אינסטנט וניל ותמצית וניל וממשיכה לערבל עד לקצפת יציבה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעה. הכנת הבצק: אני שמה את הביצים בקערה עמוקה, מערבבת היטב ומניחה בצד. אני שמה סיר קטן על הגז על אש בינונית, מוסיפה את המים, החמאה והמלח ומביאה לרתיחה. אני מכבה את האש, מוסיפה את הקמח ומערבבת היטב לבצק אחיד. אני מדליקה את האש וממשיכה לערבב את הבצק עוד כמה דקות. שימו לב, חשוב מאוד לבשל את הבצק היטב. אני מעבירה את הבצק לצלחת, שמה את הביצים בהדרגה ומערבבת מהר. שימו לב, חשוב מאוד לערבב מהר. אני מציעה לשים את הבצק במיקסר ולהוסיף את הביצים בהדרגה. אני שמה שקית זילוף בכוס עם צנתר רחב. אני שמה את הבצק בשקית הזילוף. ומניחה בצד. אני לוקחת מגש רחב ומזליפה 4 נקודות בפינות המגש. אני שמה מעל נייר אפייה ומדביקה את הפינות. אני מסמנת נקודות במרחקים שווים. אני מזלפת על הנקודות.
אני טובלת אצבע במים, מרטיבה את פינת הבצק, מועכת מעט. מכניסה לתנור שחומם מראש, לפחות 10 דקות בחום הרצוי. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, בהופעה 25 דקות. שימו לב, לא לפתוח את דלת התנור בזמן האפייה. מוציאה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מוציאה את הקצפת מהמקרר וממלאה לתוך שקית זילוף. ומניחה בצד. הכנת הציפוי. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית. מוסיפה את השמנת מתוקה ואת השוקולד. מערבבת מעט, מנמיכה את האש, מרימה מעט את הסיר מעל הגז וממשיכה לערבב עד שכל השוקולד נמס. מצננת כ5 דקות. אני יוצרת חור בתחתית הפחזניה וממלאה בקצפת. טובלת בשוקולד, מניחה על צלחת ומכניסה למקרר. אפשר למלות באיזה קרם שרוצים, למשל קרם פטיסייר. אפשר גם לא לצפות בשוקולד, וגם אפשר בלי לצפות, איך שאתם אוהבים. את חלק מהפחזניות ציפיתי הכל בשוקולד. מניחה על צלחת ומכניסה למקרר לפחות כשעה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.